כתב אין לי. ויש לי למיליון. מישהו נרדם פה? אני מעיר מישהו? טורקית, עיר מאוד מאוד מתוירת. מגיעים אליה תיירים לא רק ישראלים, אלא מכל רחבים, בקרב קצת יותר מפי שניים. עכשיו, העיר הזאת, כמו ערים אחרות שביקרנו בהן, אם זה קייסרים, אם זה קוניה, עיר עתיקה, שראשיתה לפני קצת יותר מ-2000 שנה. היא נבנתה בתקופת הרומאים במאה השנייה לפני הספירה, זאת אומרת משהו בסביבות 2200, קצת פחות שנה, ולמעשה החלק העתיק של העיר שבו אנחנו נבקר מחר, למשל במאה ה-17 הייתה פה כבר אוכלוסייה של כמה אלפי אנשים, חלקם טורקים וחלקם יוונים. היו בו משהו בסביבות 3,000 בתים, שחלק מהם השתמרו עד עצם היום הזה. יש הרבה מאוד בתים, במיוחד מהתקופה האוטומנית, בעיר העתיקה של אנטליה. הייתה שם גם קהילה די גדולה של יהודים ונוצרים, שהיום כבר אני מניח, נוצרים בטוח לא, ואני חושב שגם יהודים, אולי באמת קומץ מאוד מאוד קטן שממשיך לגור באנטליה. רוב היהודים, כבר הזכרנו את זה, גרים באיסטנבול. טוב, אז זה בינתיים. נסיעה טובה. אני אשאל אותו. You know the hotel, is it in the center? אני חושב שזה במרכז כבר, נראה לי.